בסוף היא תהיה עיר שלום. הקמתי ארגון סטודנטים ציונים למאבק למען עלייה, חינוך יהודי במחתרת. עקבנו על המתרחש בארץ, למרות שלשמוע היה קשה מאוד, היו הרשה בכלי תקשורת, ואז אתה גולש מתחנה לתחנה, אם מתחילים להריש תחנה מסוימת, אתה עובר, אם אתה מכיר קצת שפות, אנגלית, גרמנית, עברית, רוסית, יידיש, אז בסוף אפשר ללקט את התמונה, ואז כשפרצה מלחמה, ידענו שזהו זה, זה מתחיל, ואני מאוד שמחתי על הצהל. כך אני זוכר כמה ימים לפני המלחמה היה יום הולדת לחברי חיים דרורי, שגר עכשיו במודיעין. אז אמרתי בעברית, אני מרים כוס ברכה למען הניצחון העתיד לבוא. הייתי עד כדי ככה משולהב, מה יכול להיות יותר חזק מצהל? אנחנו טובים מכולם. בעצם ביום ראשון של המלחמה היה ברור שזה ניצחון מזהיר, אז עבדתי כבר בתור מהנדס במכון למחקר ופיתוח, ורובם היו שם גויים לטווים. הרי הם היו בכיבוש סובייטי, והצהל לחמו נגד יועצים סובייטים, נשק סובייטי. בבוקר אני באתי, אז זה ודאי שהתעמולה הרוסית שקרה הכל, שכאלו הערבים מנצחים, ולכן הם הסתכלו עליי בדריכות כאלו שאני נכנסתי מול נבח, הנה אתה רואה מה שקרה. אמרתי, חבר'ה, אל תדאגו, אנחנו מנצחים, למה אתם ככה עצובים? אכן, אפשר לנצח את הסובייטים, יום יגיע ולטביה תהיה עצמאית. מבחינתי הייתי כבר שמה. חלמתי איך שאני לוחם, כי הייתי בתנועה במחתרת, אבל ראיתי איך זה גורם להרבה אנשים מסביבי להתעורר, לפתוח עיניים. יש לנו מדינה, יש לנו משהו על מה לסמוך. פתאום התחילו להוריד את כל המסווה של הקומוניסטים והכל, אמרו, אני יהודי, אני יהודי גאה. והעיקר הפעילות שלנו הייתה החינוך. וכך יצא בדיוק שהגיע חומר חדש לקראת מלחמת ששת הימים. קנינו מכונת כתיבה לשכפל את החומר. מכונת כתיבה היה אפשר להדפיס 13 עותקים, כאשר העותק 13 היה בקושי אפשר לקרוא. בלשי קניגי בולו טרודנו זיס פשטת, פתאום שתסותקי את הבולה קומונלנה קוונטירה, ועוד на третьем этаже, раз, два, три, четыре, пять окон. Была коммунальная квартира, и было, по-моему, совершенно определенно один осведомитель, который прямо жил в соседней комнате. Поэтому опасались. Я печатал, ставил пишущую машинку на подушку, чтобы меньше был грохот. Ну, куда там скроешься, все равно это стучит. И понятно, что это будет очень странно, что какой-то человек печатает с утра до вечера. Потом удалось снять от завода ВЭП, на котором я работал, и мои товарищи Мавцер и Дрори сняли целый домик. И там, на самом деле, я уже сидел, печатал целый месяц, напечатал книгу «Давид встречается с Голиафом». Они ргашти, что коль тик-тук, закаял, от они юре погас, от юре они погас. Это ходыш и пасти, 250 амудим, кафуль 13, яцати ахуца для хаверим, и ней. יש לנו נשק, אנחנו יכולים ללחם. נמשיך ללחם את המאבק, מלחמה של לוחמים אחינו בארץ ישראל, נמשיך גם בגלות לפרוץ את המחסום, לצאת לעלייה. אז שבאתי אמנם בגיל 34, אז התגייסתי לצה"ל, והחברים ביחידה היו חבר'ה שלחמו בששת הימים, ואז הם התחילו לשיר את שירי ששת הימים. נתנו לנו עוזי, אוכל בזבוזי, באנו למולים, ואז אני זכרתי את כל השירים האלו, אני התחלתי לבכות, אני אמרתי, תודה לך, הקדוש ברוך הוא, שאתה נתת לי כזה אפשרות לרגע להרגיש שאני שמה עם הלוחמים.